היי, שלום לכולם, אני מצטרפת רצון הכנה לסיור מזונה לאור הפנים. כל מה שצריך זה בקבוקון זכוכית חום, שמן חוכבה אורגני, שמן אתרי לבנדר, שמן אתרי אילן גילנג, שמן אתרי גרניום, פיפטה ואלכוהול 70%. אז הנה אני מתחילה עם המתכון. קודם כל פותחים את הבקבוקון ומחטאים אותו עם אלכוהול 70%. מחטאים את כל הכלים שמשתמשים בהם. לאחר מכן מוסיפים 2 טיפות של שמן אתרי לבנדר, 2 טיפות של שמן אתרי אילן גילנג, 2 טיפות של שמן אתרי גרניום, ואז אני פותחת את הבקבוקון של השמן חוכבה ומוסיפה אותו לתוך הבקבוקון של 30 מעל. צריך למלא כמעט את סוף הבקבוקון. לאחר מכן משקשקים וזהו, זה הסרום. אז הנה כאן אני מראה איך זה נראה על כף היד שלי. זה, כמו שאתם רואים, זה מאוד לחוטי, מאוד נעים למגע, מתאים לאור פנים יבש עד רגיל, ואתם יכולים להתנסות ולהכין אותו. זה סרום הזנה טבעי, לא קנוי, וזהו, זה הכל. ביי.